משהו אחר, אירוע שלא קורה בכל יום, שיר חדש לחווה אלברשטיין, אחת הזמרות הגדולות והאהובות שלנו שמוציאה את השיר הזה דווקא עכשיו, בתקופה אולי הכי קשה שידע עולם התרבות הישראלי. חווה אלברשטיין עם החצוצרן אבישי כהן, בין הקירות. סובבת בין הקירות, מגיעה לראי, הצער הזה מתחיל להיות בלתי אפשרי, הלחץ הזה מתחיל לעשות לי רע, ודווקא החום מתרופף, הרוח קרירה. שלום חווה אלברשטיין. שלום גדעון. חג שמח, מה שלומך? חג שמח. הנה אני מדברת איתך, אז הכל בסדר. ויש שיר חדש, אז הכל בסדר גמור בעיגול הקטן שלי. זהו, אנחנו לא רגילים, את יודעת, בתקופה האחרונה לדבר כאן באולפן על דברים טובים שקורים בתקופה הזו, והנה בזכותך יש לנו רגע כזה עם שיר חדש שלך יחד עם אבישי כהן, אז איזה כיף. זה באמת כיף, אני גם נורא שמחה, טיפה. ללכת לאיזה מקום אחר קצת. מה שלומך? איך את עוברת את הימים האלה? תראה, אני בדרך כלל, רוב החיים שלי אני די לבד בבית, והבית שלי הוא באמת מקור ההשראה שלי. תמיד יש לי מה לעשות ומה לקרוא ומה לכתוב, אז אני לא מתלוננת. אני ממשיכה לכתוב ככה כמה שאפשר להקליט. את חוששת ברמה האישית? זה משהו שמפחיד אותך המחנה? אני מאוד דואגת, כן. אני חוששת, כי אתה ממש מרגיש שמשהו פה זה הולך וסוגר עליך. בכל מיני מקומות זה מגיע, אז אני משתדלת כמה שאפשר להיזהר, לא ללכת במקומות שאני לא מכירה, עם אנשים שאני לא מכירה. כן, וזו באמת תקופה לא קלה, בלשון המעטה, שעוברת גם עלינו כחברה וגם על המדינה. ואת יודעת, אנחנו מדברים כמה ימים אחרי שהממשלה אוסרת הפגנות, בעצם, שזה אירוע די תקדימי, אני חושב. כן, אירוע מאוד קשה. אירוע מאוד קשה בעיניי. אתה יודע, בעיניי, הדמוקרטיה היא בעיקר שני דברים דרמטיים, זה בחירות, והפגנות. אבל ההפגנה זה באמת אפשרות להסתכל מסביב ולראות שאתה לא לבד. יש עוד אנשים כמוך שרוצים לבטא את עצמם. בעיניי זה באמת, זה אחד הדברים הכי חשובים, האופציות הכי חשובות שיש לנו בדמוקרטיה, ואני לא מבינה למה זה כל כך מפחיד את המנהיגים שלנו. למה זה כל כך מפחיד? הרי בסופו של דבר הם יגידו בזלזול, הרי מה זה עוזר? הרי זה לא עוזר. אבל זה לא משנה שזה לא עוזר או כן עוזר. זה עוזר לאנשים שיוצאים להפגין, נותן להם תחושה שהם גם כן שותפים פה למדינה הזאת, שיש להם מה לומר. וכשאת רואה חווה מה עובר אלינו גם באמת כחברה בימים האלה, עד כמה את מודאגת ממה שקורה לנו בכלל כרגע? תראה, אני פחות מודאגת מכיוון שיש לי איזו הרגשה שתסלח לי שאני אומרת את המילה תקשורת, כן? אבל האנשים שמדווחים על הדברים בעיקר מחפשים את הדברים הבעייתיים. אפילו כשאני רואה את המראיין רץ בטירוף אחרי המפגינים ומחפש איזה משהו שיקרה כבר סוף סוף, שאיזה שוטר ירביץ, שאיזה משהו, אז זה מפריע. טוב חווה, אם זה היה תלוי בי היינו יכולים לדבר, אני חושב עוד שעה שלמה, אבל יש לי עורך קשוח באוזנייה שאומר לי שהשיחה שלנו הסתיימה, אז אולי נמשיך אותה בהזדמנות אחרת. אני אשמח לדבר איתך, אבל תשמיעו גם את השיר, טוב? בוודאי, עכשיו אנחנו נשמע את השיר, וגם נגיד בהזדמנות הזאת שאנחנו מאוד אוהבים אותך ומתגעגעים לראות אותך על הבמה. חווה אלברשטיין, אני גם מתגעגעת. המון תודה וחג שמח שיהיה למרות הכל. תודה רבה, אמן ואמן. תודה. 5 שזפים אדומים ואחד צהוב, וסלחת שקופה על שולחן לעשות לי טוב. שיר החדש והיפה של חווה אלברשטיין ואבישי כהן.